בעבר הלא רחוק, לפני כ-300 שנים, חיו היהודים באירופה ברחובות מסוימים ובגטאות שחצצו בינם לבין החברה הכללית. הריחוק וההסתגרות סייעו לשונאי היהודים לראות את היהודים באור שלילי. הם הואשמו בכל הרע שבעולם, ברצח האל, ברציחות פולחניות, בהרעלת מי בארות, בהפצת מגפות, בחישוף וכיוצא באלה. סלח לי! מאשה! שבע! שבע? כן. או, אני חייב למהר, עוד מעט סוגרים את שערי הגטו. למה? מה? זה כלא, זה בסך הכל רובע שחיים ביהודים, לא? השער נסגר בלילה, והשומרים הנוצרים לא מבטרים למאחרים. אני לא מבין איך הם חיו. תראה, זה לא קל, אבל כן. מצד שני, הגטו גם שומר עלינו. אנחנו ביחד, זה מקל עלינו לקיים חיים יהודיים. אנחנו חיים בתוך הקהילה, על פי התורה, ואל תשכח את שמחת החגים שלנו. זה לא מעט. ומה עם שנאת היהודים? אתם לא מרגישים בה? אפשר לחיות עם זה. היי, חכה רגע. הלו, הלו, היי, חכה רגע. היי.